קרן ידידות טורונטו הקימה את תוכנית על הנפש לפני כ-12 שנים במטרה להנגיש את עולם בריאות הנפש של האוכלוסייה החרדית, הן בהגדרה ובזיהוי של הצורך בטיפולים נפשיים והן בהנגשה של מענה מקצועי מותאם. בעבר, לפני שהפרויקט נכנס לבית הספר, היו מזמינים מורים לתוך בית הספר, מספרים עליהם על הבעיה של הילד, ולא היה מענה מותאם. איך אפשר לפנות להורים משפחות מרובות ילדים? התחיל לממן כל חודש 1,200 שקל, 300 שקל מפגש. תכפיל את זה בכמה ילדים, זה משכורת חודשית. לפני אל הנפש היה לנו, אני ראיתי שיש כאוס, ממש כאוס בנושא הזה. כל פעם שהזמן מורים לדבר על איזשהו קושי, הייתה רתיעה, הייתה חרדה, והיה לי גם בעיה עם מורות. מה את רוצה לתייג אותה? את רוצה לעשות את המינה משוגעת? למה את הולכת לפסיכולוגית? למה את חושבת שיש לה בעיות? הצוות המקצועי יש לו מענה לתלמידים, הוא יודע איך לשלוח אותם לטיפול. הוא גם מקבל הכשרה מקצועית, ובזכות זה הוא יודע איך להפנות נכון תלמידים, איך לדבר עם ההורים, לתת מענה מותאם. ובנוסף, גם יש להם הדרכה בכל הנושא של מיצוי זכויות. עד שלא היה לנו את האופציה הזאת, היה מאוד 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 קשה לשכנע המורות ללכת לקבל כלים. מאוד מאוד קשה. ואז קיבלנו את האופציה להביא לתוך בית הספר את המועצה שישבה וענתה לשאלות של המורות, ופתאום עלו כל כך הרבה מקרים וכל כך הרבה התמודדויות שיש בכיתות, והמורות קיבלו כלים וקיבלו רעיונות להתמודד עם דברים שאף אחד לא חשב עליהם קודם. נראה לי שזה מאוד מאוד חשוב שאל הנפש באמת חותרים ליישם כמה שיותר טיפול יעיל, לא רק טיפול שמבוסס תיאוריה, טיפול שממש מבוסס על מחקרים עדכניים. תהליך מדהים שלא ידענו ולא ניצלנו אותו בעבר לצערי, והיום יש לנו קשר קודם כל עם מרכז בריאות הנפש בעיר, שאנחנו כבר יודעים אפשר לפנות לשם ולקבל אבחונים פסיכיאטריים דחופים לילדים שצריכים. קיבלנו תוכנית שאנחנו יכולים לדעת בכל קופת חולים, מי המטפלים שיש, כמה זה עולה, איזה טפסים צריך למלא, למי פונים ואיך מזרזים את התהליך, ואיזה ביטוח אתה צריך כדי לקבל כזה טיפול או אחר, מה שגם לא ידענו אותו קודם בכלל. לנפש באמת בונים אמון בכל החלקים של הקהילה, כך שכשזה מגיע לבית ספר, כשזה מגיע לשטח, הם כבר מבינים שזה מבוסס, וזה, יש לזה כבר את התמיכה של כל הקהילה, של הרבנים, ולכן זה מצליח בצורה מאוד מאוד מרשימה. אלא איפה למדת? מה ההכשרה? אילו דברים חדשים שאל הנפש לאט לאט הכניסו לתוך התרבות? התוצאות בשטח כבר כאן. כיום חברים בתוכנית מעל 300 מסגרות, מצפת בצפון ועד ערד בדרום. האפשרות הנגישה לטיפול מקצועי הביאה מעל 11,000 ילדים שקיבלו טיפול דרך תוכנית אל הנפש, עוד אלפי ילדים שמקבלים טיפול לא דרך התוכנית, הודות לשינוי התודעתי שעשינו באותם מקום. ההורים פתאום קיבלו תובנות שגם אם אתה, יש לך איזשהו קושי, זה לא בושה, אתה יכול לטפל, אתה יכול להתמודד ויש לך מענה. רק העזרה הזאת בלי אל הנפש היא לא מגיעה. לא מגיעה כי לא הייתי בזה את זה, ולא מגיעה כי ההורים לא היו, לא מגיעים לזה. תודה רבה על העזרה העצומה. זו הצעת נפשות. לא יודעת איך הייתי חיה היום בלי הטיפול. לא הייתי מסוגלת להמשיך כך לחיות. ועכשיו, ברוך השם, אני חיה ומאושרת ומצליחה להתמודד. תודה ושוב תודה. התוכנית הובילה מהפך תודעתי ויצרה מציאות חדשה של לגיטימציה לפנייה לטיפול, סטנדרט טיפולי גבוה והיכרות עמוקה ומשמעותית עם עולם הטיפול הנפשי והאפשרויות שהוא מציע. לא שאני הפכתי להיות איש מקצוע, אבל הפכתי להיות מקצועי. האוכלוסייה החרדית מכירה בחשיבות הטיפול הנפשי המקצועי, וישנה דרישה גדולה מהשטח. לכן, המשך הנגשת שירותי בריאות הנפש בקהילה היא המטרה. הטמעת שירותי בריאות הנפש הציבוריים, התאמתם והנגשתם יאפשרו לאוכלוסיות הפריפריה, וביניהם האוכלוסייה החרדית לקבל שירות מקצועי וזמין. כדי שכל ילד במדינת ישראל יזכה לקבל את הטיפול הטוב ביותר שהוא זכאי לו.